ספר חדש שיוצא לאור במחלקה הבינלאומית In Between Two Homelands, והיוצרת של הספר והמחברת שלו, ורדה גנזך, מצטרפת אלינו לכאן לקונטנטו TV. שלום ורדה. שלום וברכה. הרגשות שחולפים בלב. מאושרת, ואני תמיד אומרת שגודל ליבו של אדם כגודל אגרופו, אז זה לא גודל כל כך גדול, ועם כל האושר הזה, אם הלב יכול להכיל את כל האושר והשמחה, אני רוצה להודות לקונטנטו על תהליך עצום שעשיתי איתם, איתכם, עם כל אנשי המקצוע, ואני מחזיקה ביד משהו שהיה משאת נפשי, תרגום הספר שלי מאפר באתה ואל אפר תשוב, לאנגלית, תחת השם In Between Two Homeland. וואו. ואפשר גם אפילו לראות את העיניים שלך ככה מדברות בפני עצמן. ככה רציתי. ככה בדיוק רציתי. ורדה גנזך, המשך דרך מוצלחת עם הספר ברחבי העולם, בשפה האנגלית, ותודה רבה לך. תודה רבה לכם. ולהתראות ביריד הבינלאומי, בירושלים, בשבוע הבא.